אהלן שלום. הכריחו אותי לטעום דברים שנאמר לי שהיו ויראליים, כן? אני פשוט מבוגר נורא, אז אני לא באמת יודע מה קורה בעולם. עולם. אז יש פה, אני לא רואה בגלל שאין פה אור, ממתק מכוכב אחר. בואו נטעם. אוי אוי אוי. בטוח שזה נוזל כלים. זה היה פחות מיני מאשר לשים את האצבע בדבר הזה ולמצוץ את האצבע? נו, אהה. לטרוף את העולם. שום דבר. Save me. זה נורא. זה הדבר הכי גרוע שאכלתי בחיים שלי.